בית הספר לתקשורת במרכז הבינתחומי הרצליה וחברת גוגל שמחים להעניק את פרס דיגיט לשנת 2014 לאתר האינטרנט המקום הכי חם בגיהנום ולעיתונאיות עירית דולב ועינת פישביין מייסדות האתר. עשרות של מועמדויות הוגשו השנה לפרס והיקף הרשימה ואיכות הרשימה מעידים על התעצמות העשייה העיתונאית הדיגיטלית בישראל במגוון רחב מאוד של תחומים דגשים ומיומנויות. מנימוקי ועדת הפרס, המקום הכי חם בגיהנום מסמל את המעבר של עיתונאים מנוסים ומצוינים על הפלטפורמה הדיגיטלית בניסיון ראוי ומתבקש לשלוט במוצר העיתונאי עליו הם חתומים. האתר מעניק פתח לשיח אחר, מאתגר ומעניין, תוך ניצול יתרונות הדיגיטל בדגש על הפצה ברשת החברתית. אנו מקווים כי בחירתנו תסייע למהלך האמיץ אותו מייצג המקום הכי חם בגיהנום לצבור תאוצה ולרומם את המוצר העיתונאי המקוון בישראל. עינת ועירית, בואו לבמה, תקבלו גם את התעודה וגם את הצ'ק בסך 15,000 שקלים, ואחרי זה הפודיום שלכם. רק מילה קצרה, קיבלנו הרבה מאוד, כשפתחנו תחרות, קיבלנו הרבה מאוד פניות, ל-60 נדמה לי, ומעניין להגיד שפול מגוגל ורועי ואנוכי מצוות התקשורת הגענו למסקנה בלי לדבר בינינו שהמקום הכי חם הוא הראוי לקבלת הפרס, כך זה באמת הייתה החלטה מאוד מעניינת. אני הצעתי, ואולי יש לבדוק את זה, רועי, יש הרבה מאוד פעילות מעניינת בתחום הדיגיטל בארץ, והצעתי לרועי לפנות לכל מי שהגיש את הבקשה שיהיה מוכן, שניצור חוברת ונעלה אותה, חוברת אלקטרונית לאתר של דיג'יט, וכל הנעשה בתחום, ונשמח לפרסם את כל הפניות, במידה ונקבל את האישור של כל אלה שפנו. עינת צ'ק, אפילו צ'ק מוכן. עינת עירית להחזיק נכון? אולי תשימו ידיים ככה. אנחנו חמישייה. זה הפריט הראשון שלנו. עירית ועינת, הפודיום. לפני שנה הייתי כאן, בכנס דיגיט הקודם, בפאנל אנשי תקשורת שעברו לדיגיטל. הגעתי די נבוכה, זה היה חודשים מעטים אחרי שעזבתי את ידיעות אחרונות, כדי לדבר על רעיון שהיה בחיתוליו. מה זה בחיתוליו? בואו נגיד שאת מרבית זמני העברתי בבתי קפה, יושבת עם עיתונאים, מדברת על אידיאולוגיה. איך נצליח להמשיך לעשות עיתונות בזמן שאחד אחרי השני, החברים שלנו מאבדים את העבודה בעיתונות הממוסדת? האם אפשר לעשות עיתונות שהיא באמת חברתית? האם יש למקצוע האהוב והכמעט נכחד שלנו סיכוי מחודש ברשת? דיברנו על תכנים שמגדירים סדר יום, על כתיבה מגזינית כמו של פעם, משודרגת בכלים שהרשת יכולה להציע. עפנו על כנפי הדמיון, דיברנו ודיברנו ודיברנו. למען האמת, כנראה הייתי יושבת שם עד היום, מגיחה לכנס עכשיו כדי לשמוע עוד קצת רעיונות שאוכל להמשיך לדבר עליהם, וחוזרת לקפה. בשנים הראשונות גם בטח הייתי די נהנית מזה, אבל כמה אנשים הרסו את השמחה, וגרמו לזה שהמקום הכי חם בגיהנום הפך מחלום רחוק למציאות יומיומית מסעירה. הראשונה היא כמובן עירית דולב, שהיא כל כך הרבה יותר משותפה לדרך, שלקחה את הרעיונות האלה, הביאה עולם שלם משלה והפיחה בכל זה חיים. בלעדיה, באחריות, שום דבר מכל זה לא היה קורה. היא האישה הכי חכמה, חדה, מצחיקה, מבינה, עכשיו תעצרו אותי כי אני יכולה להמשיך עוד שעות. היא הקדימה את חופשת הלידה שלה, בשביל שם.
בשביל שהמקום יעמוד על רגליו. היא הפכה לאחת העיתונאיות המובילות בארץ. אני תמיד ידעתי את זה, אבל אני קוראת את זה עכשיו גם בעיתונים אחרים. עירית דולב, העורכת הראשית של המקום. אני רוצה להגיד תודה לאורי שחק, הבן זוג שלי, שנתן לי את החופש והגב בכל מובן אפשרי לעשות את כל זה, ושנינו יודעים שאולי התכונן לחיים עם עיתונאית שלא ראה ממטר, אבל לא שפתאום תצוץ שם גם חצי סטארט-אפיסטית, שהמצבי רוח שלה זזים עם התנודות של גוגל אנליטיקס. אז תודה על הכל. תומר פיש, אח שלי, באמת אח שלי, זה לא ביטוי, הוא בנה לנו את האתר הזה, בעבודה שאני לא יכולה לתאר לכם, כי אני פשוט לא מבינה שום דבר מה שהוא עשה שם, אבל תראו את התוצאה, אתם רואים אותה, אני מקווה. ההזדמנות לעבוד איתו היא זכות אדירה, הוא איש מקצוע מעולה, יצירתי, חכם, ומסוגל להכיל את אוסף האגואים העצבנים שמשתלטים לו על המשרד כל כמה ימים. סגי גרין, עורך המקום, הצטרף ממש בהתחלה והביא עולם שלם של תכנים והבנת טקסטים שעליה יכולתי רק לחלום, וזה בלי לדבר על הסדרה הבלתי נשכחת של מלחמת יום כיפור שהוא העניק למקום. ליבי וינטר, הלב של המקום, צלמת מוכשרת, הגיעה כדי לעשות משהו עם ה-HTML, הבטחתי לעצמי, נשבעתי שמילה אחת של הייטקיסטים תהיה כאן, אין לי מושג מה זה אומר. אין תפקיד שהיא לא מילה מאז במגזין. בקרוב כנראה שכולנו נהיה מיותרים ותוכל להחזיק את זה לבד. והתודה הכי גדולה שלי היא לאנשים שעליהם אנחנו כותבים במקום, שמוכנים לחשוף בפנינו את החיים שלהם, שמביעים בנו אמון עוד מלפני שעלינו לאוויר, בימים שבהם אמון בעיתונאי זה לא דבר מובן מאליו. האנשים שבחשיפה הנדיבה של מציאות החיים שלהם, שהיא במקרים רבים קשה ובלתי נסבלת, כי אלה החומרים שאנחנו מתעסקים איתם רוב הזמן, הם מאפשרים לנו לחתור אל המטרה. שינוי חברתי באמצעות עבודה עיתונאית. אני משאירה לעירית את התודות לצוות המופלא שלנו, באמת בקטנה נשארו כמה עשרות, ואני חוזרת לכאן שנה מאוחר יותר, בתי קפה עם זיכרון רחוק, וכמותם שיחות חולין, חברים, זמן עם המשפחה. המקום הכי חם בגיהנום חי כבר חצי שנה, אני כותבת במקום שהכי נהניתי לכתוב בו אי פעם. אנחנו עושים עיתונות מהבוקר עד הלילה, ואז בהרבה מקרים מהלילה עד הבוקר שאחרי. התכנים שלנו מתרוצצים ברשת ומחוצה לה, הרעיונות הפכו לנהר שוצף, התוכניות אדירות, ועם זאת קיימת ההבנה של כמה כל זה חדש ולא יציב, תלוי בהמון דברים, רובם שקליים, חלק מהם מגיעים בדולר, ואין לדעת לאן כל זה הולך. הפרס הזה שאני שמחה וגאה לקבל היום בשם המקום, ייתן לנו עוד חיים, הוא יתורגם החל מהערב לעוד עבודה עיתונאית ולעוד כתבות. אנחנו אסירי תודה ומייחלים להצלחה שהיחלתם לנו היום. תודה לרועי, לנועם, לבית הספר לתקשורת, למרכז הבינתחומי, לחברת גוגל. תמשיכו לקרוא אותנו, בבקשה תגיבו, הכי חשוב לעשות share. אנחנו צריכים אתכם בשביל שנוכל להמשיך לעשות כאן עיתונות. תודה. רגע, זה לא מותאם לקצרי גפיים. וזה הפרינט, עדיין חי, גם מרשרש, רגע. טוב, אז כמה שבועות לפני שהעלינו להעביר את המגזין, התחבטנו באיזה כתובת לבחור לאתר. ההתלבטות הייתה בין כ5 כתובות אופציונליות שקנינו, ונענו בין האפשרות לבחור את זו עם הסיומת הפחות קונבנציונלית, לבין את זו עם הכיתוב שקצת חוטא לשם של המגזין. בין היתר ניהלנו גם צ'אט מוזר עם אדם שאיתרנו כמי שיכול לפתור לנו את הבעיה. שאלנו את האיש הזה מה עלות הדומיין שנמצא ברשותו אך לא נמצא בשימוש, המקום.co.il. 80,000 הוא הפתיר לנו אז, חצי בהתרסה וחצי בתקווה. בטח אמר לעצמו, מי יודע, אולי יש כאן איזה כלי תקשורת שמן שיפריח לעברנו סכום נאה. בסוף, כמו שאתם יודעים, הכתובת שלנו היא ha-מקום.co.il. ובחיי שלמרות שזה נשמע קידום סמוי, זה ממש לא ככה. זה הכי קידום גלוי. הכתובת הזו הפכה לאכסניה לכותבים וכותבות, לצלמים, למאיירים ומאיירות, למעצבים ומעצבות ולעוד הרבה אנשים מוכשרים שהעזו לקחת חלק בהקמה של אתר שמבקש להביא סיפורים וקולות אחרים. הכתובת הזו הפכה להיות כבר עכשיו, חצי שנה בלבד אחרי ההקמה, לזירת התרחשות עבור קוראים ועוקבים שמביעים בכל צורה את הצמאון שיש להם לסיפורים שאנחנו מעלים. הם מגיבים, מתדיינים, מבקשים, מתווכחים, ובכך מחזקים ומזינים את הרצון שלנו להמשיך ולהרחיב את העשייה, לפחות באותה דבקות ובאותה חדווה בהן התחלנו. מכאן נמשיך לרצות לממש חלומות, גדולים אך פשוטים.
נרצה להמשיך ולעשות עיתונות בוחנת ושואלת, עיתונות שיוצאת ומחפשת את הגיבורים, שפוגשת את השטח. עיתונות שמחזיקה בסטנדרטים מקצועיים, שלא נועה אחרי מדדי אטרקטיביות שונים ושאינה מתלהמת. נרצה להתמיד ביצירת עיתונות שנוקטת עמדה ושמביאה את סיפורם של החלשים. עיתונות שלא מפחדת לקחת צד. קוראים לזה עיתונות חופשית. נרצה להעמיק את השליטה במדיום החדש ולממש בו עשייה שלא התאפשרה לנו עד כה במדיומים אחרים. לאורך כל שלבי העבודה על האתר נקראו בדרכנו אנשים נפלאים. חלקם ליוו אותנו לרגעים ספורים בלבד בשלבי ההקמה, ואחרים חברו אלינו לפרקי זמן ארוכים יותר. לכולם יש חלק ביצירת האתר, ובזכותם הופכו בו חיים, והוא זוכה, כך אנחנו מקוות, לבולטות ותעודה. אנחנו רוצות להודות לכל האנשים האלה על האמון, על ההשקעה, על השותפות, על העידוד והתמיכה, ועל כל האהבה שאתם מרעיפים עלינו. תודות גדולות, אני קצת אחזור אבל ביותר צמצום. תודות גדולות לשגיא גרין העורך ולליבי וינטר רכזת המערכת שלנו, שבכל בוקר, צהריים וערב מעניקים לאתר ביצירתיות אין קץ חיים חדשים. תודה לכותבים הנהדרים שלנו, רונית צח, צפריר בשן, דני גוטווין, ראויה אבו רביע, ליזה רוזובסקי, דנה דימנט, צבי דובוש, עמרי אברמוביץ', חיים הר זהב, יגאל מוסקו, ליאת שלזינגר, אורית קופל, ברוך שמילוביץ', דנה דירקטור, לילי ווילו, שיפי חריטן, נתנאל שלומוביץ', דנה דורון, עוזי וייל ודקלה קידר. תודה גדולה למאיירים הנפלאים שלנו, איילה טל המהוללת שנמצאת איתנו כאן, ניב תשבי, טל גרנות, אסנת פייטלזון, עמרי כהן ואסף קרבס. לצלמים הרגישים יובל אצילי ואורי פינר, למעצבים מונה בן ישי ומתן שליטה, תודות עמוקות גם לאורי שחק על העידוד והחיזוקים, לתומר פיש הנהדר שעשה איתנו כברת דרך, לאתגר היקר, לגלי מלאה תעזוז, לאנשי דיזיקום סנטר ולערן צור על העזרה הענקית. ואחרי הכל, תודה אישית לעינת. נפלה בידי זכות גדולה לעבוד לצד עיתונאית מופלאה. אילולא המילה אמיתי לא הייתה עוברת תהליך כל כך עמוק של רדוקציה וסירוס, אז הייתי אומרת שעינת היא העיתונאית הכי אמיתית שיש. עד שתימצא מילה חלופית שמשקפת בנאמנות את כוונתי, אני אומר שאני עובדת לצידה של מי שאוחזת בקולקציה נדירה של תכונות אישיות ומקצועיות. הערכה העצומה שלי כלפי הנתונה ושל היותה עיתונאית רעבה, בוחנת וקשובה. עיתונאית שבעוצמה ובשאר רוח בוחרת להביא בעקביות ציפורים שרחוקים מסדר היום בכלי תקשורת ממוסדים, אותו סדר יום שיש מי שמכוון אליו. עיתונאית בעלת כושר מופלא לזהות גיבורים וסיפורים, ובעלת יכולת נדירה לספר אותם ולהביא את קולותיהם, אבל בעיקר היא מצליחה לראות אותם. בצלם התכונות הללו הוקם האתר, וברוח החדה והחצופה שהיא מביאה הוא מתקיים. עבורי זו לא הפתעה, יש בינינו חברות בת שנים ארוכות. לאלו מכם שיודעים כבר איזה עיתונאית היא, אני אומר שאני גם יודעת איזה בן אדם היא. אז תודה עינת שאת מאפשרת לי להיות לצידך וללמוד. תודה אישית נוספת שלי לאלון על הביטחון והתמיכה שהוא מעניק לי, ועל כך שעודד אותי ועזר לי לצאת להרפתקה הזו. זהו, יש לנו דרך ארוכה. נכון, זה משפט שגור, כזה שנאמר לעתים קרובות וגורם לו להישמע עייף ומרוקן, אבל אני לא מתכוונת למשפט חסר האוויר הזה, אלא לזה שנאמר עם חיות וכוח. אנחנו רואות ורואים את הדרך הזו, מתכווננות אליה ומסוקרנות לקראתה. המחויבות שנוצרה בחצי שנה האחרונה למושאי הסיפורים שלנו, אלה שהיו ואלה שעוד יהיו, המחויבות לקוראים ולקוראות, והמחויבות לעושים במלאכה, היא זו שמניעה אותנו קדימה למפגש עם הדרך הזו, אל המשברים שצפויים בה, אל סימני השאלה והתהיות שילוו אותה, ואל האתגרים שגלומים בה. תודות גדולות לבוחרים ולשופטים שמצאו לנכון להעניק לנו את הפרס המשמח הזה. אנחנו מקוות להמשיך ולהצדיק את ההכרה שמוענקת לנו היום באמצעותו, ומקוות גם שהוא הסמן הראשון לפרסים שמי ייתן עוד יגיעו. לסיכום, לא יכולנו לרכוש את הדומיין ההוא, ברור לנו שלעולם לא נוכל, אבל אנחנו מקוות שנוכל להמשיך כאן, במקום הזה, במקום הכי חם בגיהנום, לעשות דברים אחרים, גדולים מכל סכום שהוא. תודה רבה לכם.